יש כאן כביש צר מאוד. אנחנו גם עולים מעל העננים. כאילו, כאילו, ילדה, כאילו. את בתוך ענן. תקשיבו, זה היסטרי כאן. אילי, תעמוד כאן. אז אנחנו בדרך למסקה, משקיפים על מסקה, הכפר הקטן. דרך המהממת הזו. זה כדורים כאלה שם. לצק. רוב פעמים היא לא יכולה בבוקר. אנחנו צועדים לקצה של כפר מסקה ו... הצוקים פה פשוט מאלפים. הכלב הזה כבר רץ את זה 4 פעמים את העליות והירידות כאן, הוא עדיין שמן. אתה שמן, כלב. כועס עליך. למה? זה קטן. יאללה, מי מטפס על הצוק? אבל אליו שים לב, הוא צריך שהוא...